במשך שנים רבות היה מקובל להניח, כי הכיבוש המוסלמי של המזרח ודרום אגן הים התיכון, היא התקופה שבה חדלה התרבות הקלאסית, כולל האורבניזם הקלאסי, מלהתקיים והחלו ימי הביניים. ההנחה הייתה שתרבות הנוודים פגעה בהמשכיות של התרבות העירונית, שנמשכה בעצם ברצף מהתקופה ההלניסטית, מתקופת השפע ההלניסטית, שערים וכפרים ואזורים חקלאיים הידרדרו במהירות וניטשו, ובמקומם נוסדו ערים מסוג חדש, שמאוחר יותר התפתחו למה שכונה בשם ערים מזרח ים תיכוניות או אסלאמיות. בארץ ישראל היו חוקרים שטענו כי היו ערים שהמשיכו להתקיים עד לאמצע המאה השמינית, ודאחו, כמו תמיד לוקחים איזשהו אירוע מסוים, רעידת אדמה של 749, או כמו ציינו בקשר לירושלים, הסטת מרכז הכובד הפוליטי מדמשק לבגדד. היסטוריונים בדורות הקודמים אהבו להניח שאירוע דרמטי כמו רעידת אדמה או אירוע פוליטי משמעותי, הם סיבות מניחות את הדעת לדעיכתה של תרבות עירונית והתרבות הקלאסית בכלל. זאת אומרת, במילים אחרות, אני לא אכנס עכשיו גם כן להיסטוריוגרפיה של הרעיונות האלה, רובם הולכים אחורה לכתיבה של החוקר הבלגי אמורי פירן, בסוף המאה ה-19 ובראשית המאה ה-20, עד סוף שנות ה-70 וראשית שנות ה-80 של המאה שעברה, זאת הייתה התזה המקובלת. כאן זה המקום אולי לציין שתי עבודות חשובות, או 2 או 3 עבודות חשובות, שהן חשובות לענייננו, וחשובות גם להבנה שלנו על ההיסטוריה של ירושלים, שהתפרסמו בשלהי שנות ה-70 ובראשית שנות ה-80, ושינו מן הקצה לקצה את ההבנה שלנו על מה שקרה בתקופה המוסלמית הקדומה. ספר חשוב אחד שהתפרסם על ידי מייקל קוק ופטרישיה קונה ב-1977, ונקרא הגריזם, The Making of the Islamic World. הספר הזה טענו שניהם מחברים, שניהם חוקרי אסלאם בעלי שם עולמי, שהאסלאם מתפתח מן הנצרות ומן היהדות, משהו שמתאים לתזה שאנחנו אימצנו אותה גם כאן במידה מרובה, ושהרצון לחפש לגיטימציה בקרב הערבים גרם לאבות האסלאם לייצר גרסה משלהם של מונותאיזם אברהמי. הגרסה שהייתה מבוססת על הדתות הקיימות, המונותאיסטיות הקיימות. האסלאם על פי הגישה הזאת התבסס על המיתולוגיה היהודית. ביקש לחקות אותה, וכך מכה מעוצבת לפי מודל הקדושה של ירושלים. עיצוב הוא כנראה הדדי, כמו שבמכה יש את הסלע שמסביבו מתקיים הפולחן, כך גם בירושלים, אבל הקשר ההדדי הזה ודברים אחרים שמופיעים בספר, עוררו סערה, ביקורת עזה מאוד, אבל שבוחנים את עיקרי הדברים בכל מה שנוגע לירושלים, באמת אפשר לראות ששורשי הלגיטימציה היהודית של האסלאם בירושלים, הקיבלה הראשונה, שהקשר ההדדי הזה בא לידי ביטוי במידה מרובה בהקשר הירושלמי. שנה מאוחר יותר פרסם אדוארד סעיד, פרופסור ממוצא פלסטיני מאוניברסיטת קולומביה, את הספר שתורגם לאינסוף שפות והשפיע מאוד בהרבה מאוד תחומים, הספר שלו שנקרא אוריינטליזם. בספר הוא טען שחקר המזרח לדורותיו מקדמת דנא, משקף עולם משמעויות, דעות קדומות ודימויים שגויים ורומנטיים, המשקפים כמעט תמיד ראייה פוליטית ואירוצנטרית. היא בוחנת את המזרח מתוך עיניים פוליטיות ואירופיות, ומן המבט הזה, במיוחד בדורות האחרונים, אבל לא רק בהם, במאות השנים האחרונות, המזרח נתפס בעיני האירופאים כנחות, פרימיטיבי, פסיבי, ואת המכלול ההשקפות האלה, את דרך ההתייחסות המתנשאת לגבי האסלאם, תיאר סעיד, השתמש בביטוי אוריינטליזם כדי לתאר אותה, והוא טוען שהיא באה לידי ביטוי בכל צורה של התייחסות למזרח, צורה מחקרית, ספרותית, אמנותית, מוזיקלית, כל תחום, והיא באה לידי ביטוי גם שהאוריינטליסטים חוקרים את המזרח בעיקר דרך האסלאם, שנתפס ביניהם ככפור, כדוגמטי. השיח מעמיד את המזרח כניגוד של המערב. אני אתן רק דוגמה אחת. מדברים על עיר מוסלמית, אבל אף אחד לא מדבר על עיר נוצרית, גם כשמדובר על רומא.
זאת אומרת, עיר מוסלמית, מזרח ים תיכונית, כשתמיד מעמידים את העניין הדתי במרכז. בהקשר שלנו, כמה שנים מאוחר יותר, גם כן בשנות ה-80, התפרסם מאמר חשוב שפרסם יו קנדי, שהיה אז באוניברסיטת סנט אנדריוס בסקוטלנד, ואחר כך הוא היה פרופסור בסורס, ב-School of Oriental African Studies, והוא קרא תיגר על הדעה שאומרת שהאסלאם הוא שגרם לדעיכה של התרבות העירונית הים תיכונית. הוא אומר שאכן, התקופה המוסלמית הקדומה היא תקופה של דעיכה עירונית איטית וממושכת, אבל הוא אומר, היא התחילה לפני עליית האסלאם. הוא, כמו שגם אני ציינתי, הדעיכה העירונית, כמו בירושלים, גם במקומות אחרים, החלה כבר במהלך המאה השישית, למשל, הבצורות הגדולות של אמצע המאה השישית, המגפות היוסטיניאניות, והגיעה לשיאה במאה ה-11. כשאנחנו בוחנים את ההיסטוריה האורבנית של ירושלים, אנחנו שואלים את עצמנו, מה קרה כשהעיר נכבשה בידי המוסלמים? האם באמת אנחנו נכנסים כאן לתקופה של דעיכה איטית? איך אנחנו יכולים לתאר את תקופת השלטון המוסלמי? עכשיו, אין כמעט ספק שהתקופה האומאית, למשל, לא מעידה על דעיכה, אולי אפילו להפך. הבנייה של כמה מהבניינים הגדולים והמרשימים, השקעות של כספים אדירות בירושלים ולא רק בה. אנחנו רואים את זה בעבר הירדן, כמו שהזכרתי את ח'רבת אל-מפג'ר, כמו שהזכרתי את ח'רבת אל-מיניה על שפת הכנרת, וארמונות נוספים. המוסלמים מפתחים את אזור הבית, בונים מסגדים וארמונות. גם ערים בכלל. התקופה המוסלמית הקדומה מאופיינת בפאזה אורבנית מדהימה. אומנם סוגים אחרים של ערים מהערים הקלאסיות, אבל ערים כמו פוסטת, ערים כמו בגדד, שהפכה לימים למטרופולין של 1,000,000 תושבים, ערים כמו קיירוואן, שגם כן הייתה עיר ענק, ויש עוד ערים נוספות, רמלה בארץ ישראל, ערים חדשות, לחלוטין שהוקמו בתקופה המוסלמית. אנחנו לא יכולים לדבר על דעיכה לא של תרבות אורבנית ולא של תרבות אחרת. גם החפירות הארכיאולוגיות שנעשו מלמדות שהדעיכה בוודאי שלא הייתה מיידית. למשל, כפי שאנחנו יכולים לראות באיור כאן שלפנינו, שנערך בתוואי הרכבת הקלה מצפון לירושלים, משער שכם וצפונה, מצד שמאל של התמונה אתם יכולים לראות את הכנסייה הביזנטית שהוקמה לכבודו של סטפנוס, שדיברנו עליו, המקום שנקרא היום כנסיית אתיין הקדוש, שזה השם של סטפנוס בצרפתית, ומנזרים אחרים שהתגלו במהלך חפירת היסודות לתוואי הרכבת הקלה. אנחנו יכולים לראות שהאזור שמצפון לשער שכם בירושלים, ולמרחק לא מבוטל מן העיר, היה מלא בבנייה מאוד מאוד צפופה, במנזרים ובדברים אחרים. גם הידע שלנו על מורדות הר הזיתים מלמד על דברים דומים, גם שם היו מנזרים מסוגים שונים, מנזרים של מתבודדים, מנזרים של קבוצות, מקומות קדושים וכדומה, שהמשיכו להתקיים עמוק לתוך התקופה המוסלמית הקדומה. במהלך החפירות של תוואי הרכבת הקלה התגלו גם דברים שלא ידענו עליהם, למשל מנזר ארמני שחודש ואולי אפילו הוקם בתקופה המוסלמית הקדומה, וכאן בתמונה אתם יכולים לראות את מי שהיה מנהל רשות העתיקות בזמנו, אמיר דרורי עליו השלום, עם הפטריארך הארמני ואנשים אחרים. אני רק אציין, ואני אחזור לזה מאוחר יותר, שהכנסייה הארמנית, כפי שאנחנו מכירים אותה היום, היא לא הייתה בידי הארמנים באותה תקופה. המנזר הארמני, הרוב הארמני, הוקם ככל הנראה בתקופה מאוחרת יותר, כנראה בתקופה הצלבנית. ואנחנו רואים גם במקומות שונים, כנסיות, מרתפים שמסביב לכנסיות הקבר נחפרו, כנסיות שהוקמו בתקופה המוסלמית הקדומה, ובסך הכל הטענה שהאסלאם גרם לדעיכה היא נכונה רק בחלקה. מעבודות שערך חברנו גדעון אבני, גם במקומות אחרים בארץ, עולה שהיו ערים שדעכו והתאוששו אחר כך, היו ערים שפרחו ודעכו במהלך התקופה. אפשר לומר שרוב התקופה המוסלמית הקדומה היא אכן לא תקופת שיא בתולדות היישוב האורבני והחקלאי בישראל, אבל אנחנו לא מדברים על איזושהי ירידה חדה או איזושהי תופעה שאנחנו יכולים לציין אותה כתופעה משברית. ובכל זאת,
כשאנחנו מדברים על שלהי התקופה המוסלמית הקדומה, ערב הכיבוש הצלבני, ומשווים אותה לתקופת השיא של התקופה הביזנטית. אם אנחנו משווים את סוף המאה הרביעית וראשית המאה החמישית לראשית המאה ה-12, אנחנו מדברים על הבדלים אדירים בתפרוסת היישוב בארץ ישראל ובתפרוסת היישוב העירוני. האם אנחנו יכולים לתארך את התופעות האלה? האם אנחנו יכולים לציין את הנקודה שבה הם התחילו? האם אנחנו יכולים לתאר את הסיבות? אז בואו נתמקד לרגע בירושלים, וננסה לראות גם את הסיבות בקנה מידה שהוא חורג מהגבולות של ירושלים. במהלך המאה ה-11, שנות ה-20 ובראשית שנות ה-30 של המאה ה-11, החליטו השלטונות ששלטו בארץ באותה תקופה, השלטונות המצריים של ארץ ישראל, להקים לירושלים חומה חדשה ומצומצמת. עכשיו, זו תופעה שאנחנו ראינו אותה, וכל פעם שהיא מתרחשת, כל פעם שגדלה העיר במהירות או שקטנה העיר במהירות, האוזניים שלי לפחות נזקפות. הדברים האלה מעוררים בי מחשבה. בדרך כלל מייחסים אותם לסיבות פוליטיות כאלה או אחרות, מישהו רוצה לעשות ככה, מישהו רוצה לעשות אחרת. בדרך כלל אנחנו מדברים על איזושהי תופעות של צמיחה, ולפחות בהשקפה שמוצגת בקורס הזה, צמצום ופריחה מהירה אינם תוצאות של אירועים פוליטיים כאלה או אחרים. ארכיאולוגיה של דעיכה מלמדת אותנו, אם נקרא לזה ככה, ארכיאולוגיה והיסטוריה של דעיכה, בתקופות היסטוריות מלמדת אותנו שהרבה פעמים זה קשור בתקופות של שפע או בתקופות של מחסור במשאבים, במים, במזון וכדומה. ובשנות ה-30 מחליטים השלטונות להקים חומה חדשה ומצומצמת. לראשונה בתולדות ירושלים נותרה עיר דוד, חלק גדול מהתירופאון, וכל החצי הדרומי של הר ציון מחוץ לחומה החדשה. קו החומות העות'מאני הדרומי של העיר ייבנה לימים על החומות של התקופה הזאת. זה צמצום של חלק אדיר, חלק משמעותי בתולדות העיר. עכשיו, הצמצום של החומות אינו מעיד שזה משהו שקרה יום או יומיים קודם. אין ספק שהוא מלמד על תופעה של נטישה של כל החלק הדרומי של העיר שהוקף בחומה שהוקמה בתקופה הביזנטית. אנחנו רואים שאת החומות שהוקמו על ידי קיסרית אבדוקיה בשלהי המאה הרביעית, תקופת העלייה והפריחה המהירה, הגילוי של קבר של סטפנוס, הבנייה של המנזר בהר ציון, התחלת הפולחן של מרים, בשיא גודלה של העיר, סוף המאה הרביעית והמאה החמישית, שהיא מקיפה את הר ציון ואת עיר דוד, איך היא מצמצמת? משהו קרה בין המאה החמישית למאה ה-11. מתי זה קרה ולמה? לגבי החומות אנחנו יודעים ממקורות כתובים, מיחיא מאנטיוכיה, יחיא אלנטקי, שטוען במפורש כי בניית החומות החל בשנת 1033, וכי במהלך הבנייה נעשה שימוש באבנים שנלקחו מכנסיות. כנראה כנסיות מהר ציון או כנסיות אחרות בשנת 1033, בראשית המאה ה-11. אנחנו מדברים על משהו שהוא לא חדש. ובמקום אחר נאמר שבאותה שנה, 1033, החל החליף אל-ד'אהר להקים את החומה של העיר הנאצלה של ירושלים. אלה שעסקו בהקמת החומה הרסו כנסיות רבות בסביבת העיר ולקחו את אבניהם לבניית החומה. והם התכוונו להרוס גם את כנסיית הר ציון וכנסיות אחרות כדי לקחת את אבניהם להקמת החומה. הבנייה של החומה נפסקה בעקבות רעש אדמה שהיה בשנת 1037, שגרם גם לקטע מחומת הר הבית להתמוטט ולסתום פתח, כנראה הפתח שמוליך לאחד השערים של הר הבית, שבו היה בית כנסת של יהודים, שכונה בשם המערה, ככל הנראה בשער וורן בחפירות הכותל, והתמוטט וחסם את הכניסה הזו. אם שער וורן שימש כבית כנסת, זה מלמד שהקהילה המוסלמית כבר לא השתמשה בכניסות הקדומות שהוליכו לתוך הר הבית. אפשר לסכם כאילו ולומר שאיפשהו בין המאה העשירית למאה ה-11 ואולי עוד קודם, הייתה איזשהו תהליך שבמהלכו חלק גדול מירושלים ניטש. אזורים שהיו כמעט ללא הפסקה. חלק מתוך העיר העתיקה של ירושלים
ניטשו לחלוטין, ועד כדי כך שאפשר היה לצמצם את החומה ולהקטין את השטח של העיר. שערים שאנחנו יודעים במפורש ששימשו את הקהילה המוסלמית בסוף המאה השביעית, בראשית המאה השמינית, את הקהילה המוסלמית כדי להיכנס למסגדים של הר הבית, היו כבר חסומים, והמוסלמים נכנסו להר הבית רק דרך חלק מן השערים האלה. נשאלת השאלה, מה קרה בסוף המאה העשירית ובראשית המאה ה-11? כיוון שזה לא השיעור הראשון בקורס הזה, דעתי היא ידועה, שתקופות של פריחה, אמרתי את זה גם קודם, תקופות של פריחה ותקופות של שפל, הן תקופות שקשורות לא באירועים הפוליטיים, אלא באירועים אקלימיים. כשאנחנו מדברים על המאה העשירית, או על המאה ה-11 לספירה, אנחנו מדברים על תקופה של שינוי אקלימי, שמוכר, זה לא דבר חדש, הוא מוכר מאז אמצע שנות ה-60 של המאה שעברה, כשפעם ראשונה שמו לב לתופעה הזאת, תקופה שהחלה פחות או יותר בראשית המאה העשירית, ונמשכה פחות או יותר עד לסוף המאה ה-13, תקופה שנקראה בעבר בשם תקופת החום הימי ביניימית, Medieval Warm Period או Medieval Optimum, תקופת האופטימום הימי ביניימי, והיום שאנחנו יודעים שלא מדובר רק בחום, מדובר בחום רק בתקופה חמה ונוחה במערב אירופה, אנחנו קוראים לתקופה הזאת תקופת האנומליה הימי ביניימית. שהתחלפה בארצות המערב ובחלק גדול מן העולם, החל מאמצע המאה ה-14 ועד אמצע המאה ה-18, בתקופה שאנחנו מכנים אותה תקופת הקרח הקטנה, Little Ice Age, שבה הטמפרטורות הממוצעות בעולם היו נמוכות. כדי לסבר את האוזן נאמר, שהטמפרטורות ששררו ברחבי אירופה ובאזורים אחרים של העולם, לא בכל העולם, לא נפלו בהרבה מהטמפרטורות הממוצעות בעשור האחרון של המאה ה-20. אנחנו מדברים על תקופה של התחממות בקנה מידה גדול. אם כך, התקופה שהחלה באמצע המאה העשירית, והגיעה לשיאה באמצע המאה ה-11 או באמצע המאה ה-12, תקופת החום הימי ביניימית, היא השפיעה גם על האזור שלנו בכללותו, כפי שאני אציין עכשיו בקצרה, וגם על הערים בתוכו, כולל על ירושלים, שהשפיעה במידה ניכרת. מה מאפיין את התקופה הזאת? בתקופה הזאת, שהחלה כאמור באמצע המאה העשירית באזור שלנו, ונמשכה עד סוף המאה ה-11, נמשכה 150 שנה, במהלך התקופה הזאת, התאפיין האזור שלנו בשורה של אנומליות, שכל אחת מהן הייתה קצרת מועד באופן יחסי, זאת אומרת, לא קצרת מועד, לא נמשכה שבועות אחדים, אלא נמשכה עשור אחד או שניים, שבמהלכם במשך עשור אחד או שניים היה אנומליות, אקלימיות, מסוגים שונים שבדרך כלל לא מופיעות ביחד. סוג אחד של אנומליה אפיין את האזורים הצפוניים של האזור שלנו, את מרכז אסיה, את חורסן, את איראן, את ארמניה, גם את ערבות הדנייפר והבלקן. התופעה הזאת היא תופעה של גלי קור, חורפים עזים במיוחד, שבמהלכם ירדו שלגים שגרמו לקפיאה של נהרות כמו החידקל בבגדד. זאת אומרת, שאנחנו אומרים היום שהחידקל בבגדד קפה, זה דבר שנשמע כמעט בלתי מתקבל על הדעת, אבל יש לנו תופעות כאלה שחוזרות שנה אחר שנה. התופעה האקלימית פחות חשובה מאשר ההשפעה שלה על המזון. דקלים למשל לא היו מסוגלים להתקיים בקור הזה, והם פשוט מתו בקור. ועצים אחרים, אפילו באזור מסופוטמיה. באזור הערבות, נוודים עם עדרי הצאן שלהם, לא היו יכולים לשאת את הקור שגרם למוות של בעלי החיים שלהם, ונאלצו לפנות דרומה לאזורים שהם קיוו שהם יהיו חמים יותר, ושיהיה בהם מספיק מזון לבהמות שלהם. כשאנחנו הולכים יותר דרומה לאזור שלנו, מדובר בעשורים רצופים. אבל לא רבים, כל פעם 2 עשורים, עשור של שקט. 2 עשורים, עשור של שקט, של בצורות ממושכות בלבד. לא מדובר בתהליך מדבור, אבל מדובר בהפחתה משמעותית בכמות המשקעים, שהמשמעות שלה באזור שלנו, הפחתה משמעותית בכמות המזון. באזור שלנו, משקעים שווים מזון. והדבר הכי ברור שיש לנו מסוגו, זה סדרה ארוכה מאוד של בצורות בעמק הנילוס. עמק הנילוס הוא בעל חשיבות מאוד מאוד גדולה לאזור של מזרח אגן הים התיכון, כי הוא מביא למזרח אגן הים התיכון, ולים התיכון בכלל, מים, ששוב, המשמעות שלהם באזור שלנו זה מזון, ממקור אחר לגמרי.
משקעים שעוברים את הסהל, את האזור שמדרום לסהרה, ומשקים גם את האזור שמדרום לסהרה, ואת גשמי המונסון שמגיעים מהאוקיינוס ההודי. זאת אומרת, הים התיכון, שבמשך כל ההיסטוריה שלו, נהנה מכך שהמזון הגיע אליו משני מקורות שאינם תלויים אחד בשני. משקעים שהגיעו מהנורס אטלנטיק אוסיליישן, שמגיעים מהאזור של האוקיינוס האטלנטי, חוצים את הים התיכון בצורה של שקעי החורף ומשקים את ארץ ישראל, והמערכת השנייה זה מערכת של גשמים שמגיע גם כן מהאטלנטי דרך הסהל למקורות של הנילוס בסודן ומקומות אחרים, וכמות גדולה מאוד של מים שמגיעה מהאוקיינוס ההודי דרך גשמי המונסון שיורדים ברמת אתיופיה ומקומות אחרים. המזון שמגיע משני מקורות זה יתרון של האזור שלנו. בגלל זה יכלו לצמוח כאן תרבויות ולהחזיק מעמד ולפרוח בצורה יוצאת דופן. כי אם היה משבר באחד מקורות המזון, תמיד היה אפשרות למשבר השני. אבל כאן, בנילוס עצמו, היו בצורות מאוד מאוד קשות, שהיו באותם 100 שנים בצורה מתחלפת עם האזורים השונים של האזור הזה. כך למשל, במשך 125 שנה, היו בנילוס לא פחות מ-27 שנים, ואולי אפילו 29, שבהם הנילוס לא עלה במידה מספקת. יש לנו גם עדות על בצורת, שאין לי עדות שהיא בגלל הנילוס, אז לא מניתי אותה בדברים האלה. המחסור במזון הוא דבר שגורם לאזור שלנו להיכנס למצב משברי לכל אזור. האקלים משפיע על בני אדם בעיקר דרך זמינות המזון, וברגע שאין מספיק מזון באזור שאין בו עתודות ואין בו שפע מובנה, זאת אומרת שהוא מקבל מה שהבריטים קוראים just enough, הוא מקבל בדיוק את כמות הגשם שדרושה בשביל האנשים כדי להתקיים. אם זה יורד קצת, אנשים מרגישים את זה בחוסר במזון. אם זה עולה קצת, אז אנשים מרגישים את זה בשפע. אבל האזור שלנו זה אזור שברירי. תן לו קצת פחות, סובל. תן לו קצת יותר, הוא נהנה. עכשיו, המחסור הזה שבא משלושה כיוונים שונים, גרם לתסיסה במקומות שונים. מצפון הוא גרם לתזוזה של נוודים ורועי בהמות, שהגיעו ממרכז אסיה, עברו דרך איראן, דרך חורסן, ובסופו של דבר, במהירות רבה יחסית, הם מופיעים בפעם הראשונה ב-1029, בשורה של חורפים עזים, שמתחילים 1027 כנראה, ונמשכים פחות מ-30 שנה בסך הכל. בשנת 1055, נוודים, רועי בהמות, אנאלפביתים מהצפון, כובשים את בגדד, העיר שהייתה אז הגדולה ביותר בעולם המערבי, גדולה כמו אולי אפילו יותר מקונסטנטינופוליס, עיר של 1,000,000 תושבים, עיר של בירת הידע של העולם הערבי, עיר שבה ציוויליזציה האסלאמית שהגיעה זה שיא פריחתה, הציוויליזציה השיעית, שפיתחה את האלגברה, שתרגמה את כל הכתבים היווניים החשובים, את כתבי הרפואה, ואת הפילוסופיה, ואת כל הקומנטרים הפילוסופיים הגדולים. האזור של איראן, של נישפור, של בגדד ושל מקומות אחרים ששימרו את הידע של העולם הקלאסי, קרסו בפני קבוצות של נוודים רועי בהמות. בשנת 1055 נכנסו הנוודים האלה והשתלטו על בגדד ללא קרב, ובעצם התחילה מלחמת אזרחים, שמהרבה מאוד בחינות מזכירה את מלחמת האזרחים שהייתה בעיראק בשנים האחרונות, עם קיצוניות וטבח הדדי וכוחות חיצוניים שנכנסים לתוכה. הנוודים האלה, הסלג'וקים, זאת הייתה בעצם הכניסה הראשונה של טורקים לאזור שלנו, ממשיכים מאוחר יותר בשנת 1071, הם כובשים את חלק גדול מרמת אנטוליה, ומביסים את הצבא הביזנטי בקרב שמתקיים באסיה הקטנה, ותופסים בשבי את הקיסר הביזנטי. בעצם המדינה הביזנטית קרסה באותם שנים, וקטנה ב-90% מהשטח שלה, שהייתה בתחילת המשבר. בסופו של המשבר היא הייתה פחות או יותר עשירית ממה שהייתה קודם. כי לא רק מצד מזרח הותקפה על ידי שבטים טורקיים, גם מצפון הגיעו שבטים טורקיים, טורקימנים מאותו מקור, הפצ'נגים והאוזסים. האוזסים זה תרגום של השם, זה תרגום ליוונית בעצם, זה שימוש ביוונית של השם של הטורקים בערבית, הרוז.
האוזסים הם מביסים את הצבא הביזנטי גם מכיוון מערב, אבל הם לא היחידים שנכנסים לאזור שלנו. מערב מגיע לסיני שבטי אבנו ג'רח, ומערב מגיעים גם באחת מתנועות הנוודות הגדולות ביותר בהיסטוריה, שבטי בנו הלל ובנו סוליים, שבראשית המאה העשירית הם עדיין מופיעים בתעודות כמי שהיו בדרום ערב, באמצע המאה ה-11 הם מגיעים למצרים, המצרים שלא רוצים להסתבך איתם, נותנים להם לחצות את הנילוס, מציידים אותם בכסף, רק שימשיכו הלאה. הם ממשיכים הלאה, הם משמים את כל צפון אפריקה, וכובשים והורסים את אחת הערים הגדולות שנוצרו על ידי האסלאם, אחת היצירות הפאר של האורבניזם שנוצר בתקופה המוסלמית, את קיירואן, שהייתה גם מרכז של קהילה יהודית גדולה, ובעצם משלימים את הנדידה שלהם. כל התנועות האלה וכל המשברים האלה מפעילים בעיקר את מזרח אגן הים התיכון, הם אינם קיימים כמעט במערבו, הרבה פחות. מערב אירופה של אותה תקופה נהנה מתקופה של פריחה, שגשוג, עושר, אבל מזרח אגן הים התיכון סובל ממשבר קשה, וקו הגבול נמתח איפשהו באזור שבין קיירואן לרומא, שאנחנו מכירים אותו היום. אם אני אסכם את זה, אני אומר ככה שבצורות וגלי הקור גרמו לעלייה פתאומית במחיר המזון מתודות היטב, הם גרמו למעונות מזון, הממשלות של אותה תקופה, כמו ממשלות היום, מנסות למנוע את התפתחות המהומות על ידי רכישת מזון, איסור הגירת מזון, מאבק בשוק השחור, אבל בסופו של דבר, אם המשבר נמשך, הוא מוליך לרעב, למגפות, למוות המוני, ובעיקר לתזוזה של האנשים. המדינות מנסות למנוע את זה, אבל כשהמחסור פגע במנהל ובצבא, אנחנו ראינו תופעות של מרידות, קריסות פוליטיות, וזה היה נכון בכל רחבי המזרח התיכון, ועד עלייה של שושלות חדשות. הבצורות וגלי הקור גורמים לנוודים לזוז, להתקיף מרכזים של יישובי קבע, להרס ערים באזורים מרוחקים, אבל גם המשברי המזון עצמם גורמים לכך שהערים קטנות, והסביבה החקלאית שלנו לא מסוגלת לספק את כל מחסורם, ואנחנו רואים שבכל רחבי המזרח התיכון, ערים מצטמצמות בשיעור ניכר. גם פוסטת, גם בגדד, גם ירושלים, בוודאי כל הערים של הג'זירה, של צפון עיראק וכדומה, קטנות. אבל יחד איתם יש לנו תופעות של קיצוניות דתית, של רדיפת מיעוטים, של הרס בתי תפילה של מרכזים גדולים, של הגירה מסיבית של מיעוטים אל מחוץ לאזור המשבר, של הקטנת שטחים חקלאיים, כי אין מספיק מים, ואנשים נוטשים למקומות שבהם הם יכולים למצוא את פרנסתם יותר בקלות. אנחנו עדים במשך כל 100 השנים האלה למיליציות שנלחמות מלחמות פנימיות, לחוסר ביטחון, להרס של בתי ספר, ספריות ואקדמיה, גם של היהודים. האקדמיות היהודיות, הישיבה של בגדד וירושלים, ניטשות באותה תקופה עצמה. בבגדד נעלמת הישיבה של בגדד ב-1037, באחד החורפים הקשים ביותר בתולדותיה של בגדד, וגם בירושלים אנחנו רואים שהישיבה נוטשת את ירושלים והולכת למקום אחר. זאת אומרת, המקום של החכמים, המקום של הגאונים, דועך גם אצל היהודים. יש השפעה שהיא השפעה ארוכת טווח. מנהיגות יהודית תצמח מאוחר יותר, לא בבגדד, לא בפוסטת, לא בירושלים, היא תצמח באשכנז. התוצאות הן ארוכות טווח. כשהמשבר מסתיים ונבנים בתי ספר חדשים, משתנה הקוריקולום, משתנה בעצם הכל. ואנחנו מדברים על בצורות שעל פי מקורות של אותה תקופה, למשל ב-1056, מדובר היה, כל אחת מהם, יש לנו תופעות של קניבליזם, תופעות של אנשים שלא מצליחים להתאושש. אני אתן לכם למשל דוגמה אחת מאחד המקורות הכתובים, שמתאר את הבצורת של שנת 1056, שנה אחרי שהנוודים השתלטו על בגדד, כתוב ככה, שבשנת 448, היא שנת 1056 לספירת הנוצרים, היכו הרעב והמגפה בבגדד, ויותר משליש מהתושבים מתו, וכך היה גם בסוריה ומצרים ובעיקר בפרס. בעיר בוחרה ניסו 18,000 אלונקות של מתים מחוץ לעיר, מדי יום וב3 חודשים נמנו שם 1,650 אנשים מתים. ובסמרקנד, בחודשיים 236,000 אנשים מתו. נאמר כי מאז ראשית העולם לא הייתה מגפה כזאת. עכשיו המספרים מוגזמים,
אבל אנחנו מדברים כאן על מגפות ומוות המוני בקנה מידה שאנחנו מכירים אותו בעולם המערבי, במגפה השחורה. והריכוז של זה, הרעב, ההצטמצמות של האוכלוסייה העירונית, היא הייתה כמעט חסרת תקדים. התוצאה הייתה מסוג התוצאות שמוכרות לנו מהמשברים גם של המאה ה-21, של העשור האחרון, מ-2007-2011. הקצנה בתגובות כנגד הנוצרים המקומיים. הרס של כנסיות, ביזה, רצח של תושבים מקומיים. הנה כאן כמה תמונות שצולמו במצרים, בסוף המאה ה-20, עוד בימי חייו של מובארק, אזור של פוסטט, של קהיר הישנה, קהיר הימי ביניימית, אנחנו רואים שהיו אזורים שנאמר לנו בטקסטים שהם ניטשו בשנות ה-60 וה-70 של המאה ה-11, ולא נבנו עוד מעולם, ואכן אנחנו יכולים לראות חורבות מהמאה ה-11 על פני השטח. פוסטט לא התאוששה מעולם, רק בשנות ה-90 נבנו שיכונים באזורים האלה. וכשנסו שם חפירות נמצא שם חומר מן המאה ה-11, חרסים מן המאה ה-11, ועיר שלמה מן המאה ה-11 שקלטה מן העולם. זאת אומרת, התופעה של דעיכה עירונית היא לא עניין מקומי, פוליטי, קשור ברעידת אדמה או באיזה הבל אחר. אנחנו מדברים על איזושהי תופעה שהיא כלל מזרח ים תיכונית, גם בערים הגדולות ביותר שאתם יכולים לעלות עליהם. הדברים האלה אמורים לגבי ירושלים. זאת אומרת, כמה דברים ברורים עליהם, מה המשבר בירושלים. אחד, באמת על קיצוניות. כל תקופה של משבר במאה ה-10 וה-11 באה לידי ביטוי בירושלים בפגיעה בנוצרי ירושלים. בשנות ה-60 של המאה ה-10, 963 עד 969, הייתה בצורת בנילוס ובצורת בכל האגן הים התיכון. במשך התקופה הזאת נהרסה גם הכנסייה בהר ציון, ואחר כך האבנים שלה שימשו לבניית החומה ב-1033. ב-1009 היה רעב במצרים שנמשך 4 שנים עם הפסקה של שנה אחת, התחיל מ-1005 עד 1010, ובמהלך המשבר הזה הורה החליף של מצרים, אל-חכם, להרוס את כנסיית הקבר וגם את כל הכנסיות של הממלכה. ואחר כך הוא הורה שכל הנוצרים והיהודים יקבלו על עצמם את האסלאם או יאגרו לעשות מוצאם. זה פעם ראשונה בתולדות האסלאם ששליט לגיטימי של מדינה גדולה מכריח אנשי ספר להתאסלם בהוראה מגבוה, דבר שאסור על פי ההלכה המוסלמית. כמובן שחלק המירו את דתם, והיו רבים ששבו לדתם הקודמת כשזה פסק, אבל המקרים של הקיצוניות שהופעלו כלפי יהודים ונוצרים, הם באמת, באמת, באמת ללא תקדים. אבל הדבר החשוב ביותר לענייננו, הוא שסביב אמצע המאה ה-11, חדלה אמת המים, שהוליכה מים מימים ימימה, מבריכות שלמה אל תוך ירושלים, חדלה מלהתקיים. אמות המים שהוליכו מים מן המאה השנייה לפני הספירה, עד המאה ה-11 אחריה, ואפשרה לעיר לצמוח ולקיים את מספר התושבים. עשינו כבר את החשבון הזה יחד. ראינו שעיר לא יכולה להתקיים בלי שיהיה לה עיר בגודל של ירושלים, של ימי הבית השני, או של התקופה הביזנטית לצורך זה, לא יכולה להתקיים בלי אספקת מים בחוץ. ומן המאה ה-11 ואילך, יש לנו 10 התייחסויות למים בירושלים. 10. אין אפילו לא אחד שלא מציין את זה שירושלים מקבלת מים רק ממי גשמים. במשך כל התקופה אין אפילו כרוניסט אחד, צליין או תעודה משפטית אחת, המזכירה אקוודוקט פעיל. אלה שכן מתייחסים למים מציינים מפורש כעיר מתקיימת רק על מי גשמים. אב דניאל כותב בשנת 1108, יבש מאוד המקום הזה. אין ליד ירושלים נהר או מעיין זולת בריכת השילוח. מי גשמים מקיימים אדם ובהמה בעיר הזאת. בנימין מתודלה שביקר בירושלים בשנות ה-70 של המאה ה-12, בתקופה הצלבנית, מציין כי תושבי ירושלים שותים מי גשמים שהם אוספים בברות מים מבתיהם. ויליה מצור כותב, ירושלים נמצאת בסביבה שכונה שנעדרת לחלוטין מקורות מים. אנשים תלויים בחסדי מי גשמים לבדם.
תקופת הגשמים הם אוספים מי גשמים במאגרים רבים מהמצויים בכל העיר, והם משתמשים במשך כל השנה כולה. הוא אומר, הפעם זה לא היה יותר טוב. הוא קרא ספר מהמאה השלישית, את ספרו של סולינוס, דימירבילוס מונדי, אודות פילי העולם, כי יהודה מפורסמת במימיה, הוא אומר, סולינוס לא דיבר אמת. אם היה דובר אמת, אומר וויליאם, אזי פני האדמה השתנו במידה מרובה מאז זמנו. הוא צודק. העולם השתנה מאוד מאז המאה השלישית, ואז עד למאה ה-11 וה-12. גם מעיין השילוח מתואר כזרזיף דק ביותר. המעיין מתואר במקורות כלא אמין, מזוהם. מאגרים אחרים גם כן מזוהמים. המאגרים היחידים שיש בהם מים הם המאגרים של הר הבית, שהם גם מתוארים בזמן הכיבוש הצלבני של ירושלים, אבל כתוב בפירוש, כל פעם שירד גשם מתמלא המאגר במים שזרמו מהגגות ומהמרזבים ומהכיפה של כיפת האדום ומגגות של בתים רבים נוספים, ושימשו את התושבים בכל העונות השנה בשפע רב של מים קרים ובריאים. שפע רב אולי, אבל את הכמויות אנחנו יודעים. הן לא מספיקות כדי לקיים עיר גדולה באמת. יש לנו באמת בירושלים עשרות רבות של מאגרי מים שנבנו במשך ההיסטוריה. אבל המאגרים הגדולים, אלה של בריכות שלמה, יבשו לחלוטין, ומים זורמים, מים נקיים, לא הגיעו אל ירושלים במשך המאות ה-11, 12 וכנראה המאה ה-13. הצלבנים שכבשו את ירושלים נאלצו להתמודד עם כל אלה. איך הם עשו זה?